תודה. תודה. תודה רבה לכם. אנחנו אוהבים אתכם. תודה רבה לכם. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כך חונכתי על ידי אבי זיכרונו לברכה פרופסור בן ציון נתניהו, וכך הוא חונך על ידי סבי, זיכרונו לברכה, הרב נתן מיליקובסקי נתניהו. אני מאמין שהקדוש ברוך הוא וההיסטוריה נתנו לעם ישראל הזדמנות נוספת, הזדמנות פז, להפוך את מדינתנו לאומה חזקה, מן החזקות בין אומות העולם. ולשם כך אני פועל. מדינה חזקה, מדינה שטוב לחיות בה, מדינה שטוב ובטוח לחיות בה, למעננו ולמען הדורות הבאים, למען נצח ישראל.